ואתם החיים אשר הייתם מתים בפשעים ובחטאים, אשר התהלכתם בהם מלפנים לפי מהלך העולם הזה, לפי שר שלטון האוויר הרוח הפועל כעת בבני המרי. אשר ביניהם גם אנחנו כולנו התהלכנו לפנים בתאוות בשרנו למלא את רצונות הבשר והדעת, והיינו בטבענו בני זעם כמו גם האחרים. אבל יהבה, שהוא עשיר ברחמים, בגלל אהבתו הגדולה שבה אהב אותנו. גם כשהיינו מתים בחטאים, החיה אותנו יחד עם ישוע, בחסד נושתם, והקים אותנו יחד, והושיב אותנו יחד במקומות שמימיים במשיח ישוע. כדי שבעידנים הבאים יראה את עושר החסד הנפלא, שלא בטובו, כלפינו באמצעות ישוע המשיח. כי בחסד נושתם דרך האמונה. ולא מכם, זאת מתנת יהבה, לא ממעשים, שלא יתפאר אדם. כי אנחנו יצירתו, שנבראנו במשיח יה-שוע למעשים טובים, אשר יהבה קדם והכין שעליהם נתהלך. לכן זכרו, שאתם שהייתם לפנים גויים בבשר, המכונים ערלים בידי מה שנקרא מילה בבשר הנעשית בידיים, שבעת ההיא הייתם ללא משיח. זרים מאזרחי ישראל ונחרים מבריתות ההבטחה, בלי תקווה ובלי יהבה בעולם, אבל עכשיו במשיח ישוע, אתם שהייתם לפעמים רחוקים, נעשיתם קרובים בדם המשיח. כי הוא שלומנו אשר עשה את השניים לאחד, ושבר את מחיצת ההפרדה בינינו, אשר ביטל בבשרו את האיבה, את תורת המצוות אשר בחוקים, כדי לברוא בעצמו את השניים לאדם חדש אחד, וכך לעשות שלום, וכדי לפייס את שניהם לאלוהים בגוף אחד באמצעות הצלב. כאשר השמיד את האיבה בו, ובא והטיף שלום לכם הרחוקים ושלום לקרובים. כי באמצעותו יש לנו גישה גם לשנינו ברוח הקודש אל האב, לכן אינכם עוד זרים וגרים, אלא אזרחי קדושים ובני בית יהבה. ובנויים על יסוד השליחים והנביאים, המשיח ישוע עצמו הוא אבן הפינה הראשית, אשר בו כל הבניין מחובר יחד וצומח למקדש קדוש ביהבה, אשר בו גם אתם נבנים יחד להיות משכן ליהבה דרך רוח הקודש.